נתחיל בזמן. שמי טל אינבר, לצורך הכנס היום אני מופיע גם בתור חוקר עצמאי וגם בתור עמית מחקר במכון מחקר אמריקאי שעוסק בנושא של הגנה מפני טילים. ובמסגרת היום הזה, ששמעתם קצת על תפיסות וכולי, אחד הדברים שמאפשרים קיומה של חלק מתפיסות והפעלת כוח בתקופה שאנחנו נמצאים בה, זה כמובן כל ההיבטים של חימוש מדויק. לא צריך ללכת יותר מדי אחורה, ולא תהיה הרצאה היסטורית, רק סתם בשביל לסבר את האוזן, דוגמה אחת, במלחמת העולם השנייה, הפצצה מדויקת, זה אומר אחוז אחד מהפצצות שפוגעות במטרה, והמטרה גם כן זה בול ומסביב רדיוס די נרחב. זאת אחת הסיבות שאתם רואים את כל הסרטים של מלחמת העולם השנייה עם הרים הרוסות לחלוטין. כמובן שהיום אנחנו רוצים חימוש אחד שיפגע ויפגע בצורה מדויקת, וזה כמובן מתווספים ברוב המקרים, לא בכולם, לא בכל צבא, ההיבטים של לא לפגוע באנשים בלתי מעורבים ובעצם. באופן כללי, אני גם אתן היום כמה דוגמאות מהעולם, חלקם מוכרות יותר, אולי חלקן פחות. באופן כללי, כשאנחנו מסתכלים על חימוש מדויק, שתכף נדבר על הפלטפורמות השונות, אנחנו רואים אותו מופיע בכל מקום, בכל זירה בעולם, ואנחנו רואים שיש מעבר מתמשך בין מה שהיה פעם חימוש סטטיסטי לבין החימושים המדויקים. אז אם בעבר פגזים של תותחים היו נורים ונופלים ברמת דיוק מוגבלת, כבר בשנות ה-70 הופיעו פגזים מונחים, כמובן שהיום זה כבר לא רק באמצעות חיישנים שיודעים לזהות קטן לייזר כמו שהיה בעבר, אלא פגזים שהם מונחי מערכות לוויין למיניהן. אנחנו רואים גם מעבר במקומות רבים בעולם שבו לוקחים פלטפורמה מסוימת שהיא לא מדויקת והופכים אותה למדויקת. ובעבר הלא מאוד רחוק היו הגדרות גם אצלנו של רקטה ויש טיל, אבל באמצע היה הדבר שנקרא רמה, כן? רקטה מתקנת מסלול או מתוקנת מסלול. היום פשוט קוראים לזה רקטות מדויקות, וההבדלים בינן לבין טילים מההקשר של דיוק הולכים ומתשתשים. בהקשר הזה אנחנו רואים גם הסבות של מדינה שלא נזכיר את שמה, אבל היא מייצרת הרבה מאוד נפט ושטיחים פרסיים, ששם הרבה מאוד מערכות הופכות להיות מדויקות פחות, נאמר את זה כך, למערכות מדויקות. בחלק מהמקרים הדיוקים שאנחנו רואים במדינות מסוימות, בין אם זה איראן, בין אם זה קוריאה הצפונית, דיוקים שגם תעשייה הישראלית הייתה חותמת עליהם בשתי ידיים. מוסיפה עוד רגל לחתימה הזאת. כך שהמאפשרים הטכנולוגיים להשיג את הדיוקים האלה הם בין היתר הוזלה מאוד מאוד משמעותית של רכיבים. צוין כאן קודם חוסם GPS כזה או אחר שאפשר לקנות בכל מקום היום. אז לפני 20 שנה מערכות בקרת טיסה ששוקלות גרמים בודדים היו נחלת דרפה אולי. היום כמובן כל החן צעצוע מהקטנים ביותר והלא משוכנים מצוין למערכות שהיו פעם יכולות מעצמתיות. אנחנו רואים גם ירידה משמעותית מאוד במחירים, כתוצאה מכך גם עלייה דרמטית בנפוצות של המערכות המדויקות. אנחנו רואים את הדברים האלה בין אם בהפעלת כוח של איראן, אני אתייחס לכמה מקרים, לאוקראינה שאנחנו כולנו מכירים מה שקורה שם. כשאנחנו מדברים על חימוש מדויק, אז הוא באמת מכל הסוגים ומכל המינים, אפשר לראות אותו מכל פלטפורמה, אל כל יעד שאנחנו נרצה, מרקטות מדויקות, טילים בליסטיים, טילי שיוט למיניהם, מטוסים עם בבלי טייס, כן, אז לבלי טייס מלאטים, כתממים למיניהם, תוקפים, מתאבדים, משגרי חימוש, גם הפשוטים האלה שזורקים פצצונות, וגם כמובן טילים שמשוגרים ממטוסים, לא אתייחס כרגע סתם לחימוש אוויר קרקע, אבל גם לדברים אחרים, כן. העולם התעורר לאחרונה והכיר את השהד 136, את אחיו הצעיר והמוגבל יותר ביכולות,
131, כתמם איראני, שנמכר לרוסיה, שם הוא נקרא גרן, אגב, עורי הצמחים, גרן ברוסית זה גרניום, הפרח הידוע, מהדניות במרפסת. אז הכלים האלה כמובן מוכרים הרבה שנים קודם. מה קרה שכולם פתאום עכשיו התחילו לדבר על הסכנה הזאת? אני חושב שהתמונה הזאת אומרת את זה, מכיוון שפשוט הייתה בהתקפה אחת יחידה בקייב, הייתה תפיסה טובה מאוד של צלמי עיתונות, ופתאום כל העולם רואה את הדברים האלה. שם זה מופעל כמובן לא כנגד מטרות איכות, או לא רק, כנגד מטרות תשתית, אנרגיה, שור, סוללות טקה וכיוצא בזה, אלא כנגד מטרות אזרחיות, שם רמת הדיוק, איך נאמר, פחות נדרשת. אבל כשאנחנו מסתכלים על הפעלה של כלים מהסוג הזה ממש, בזירה יותר קרובה אלינו, אז אנחנו זוכרים ב-2019 התקפה משולבת של כטממים מתאבדים מהסוג הזה. אגב, מערכת שבאופן מרגיז היא גם מדויקת, גם לא מתוחכמת מדי וגם זולה. ואנחנו ראינו את התוצאות של תקיפת מטרות אנרגיה בערב הסעודים, במקרה הזה הקייק. לא מעניין כרגע איפה פגעו טילי השיוט, שהם פחות טובים, אבל אם אנחנו מסתכלים אפילו על המיכלים הללו, אז אתם רואים חור בכל אחד מהם, באותן קורדינטות, זאת אומרת, נא לזכור שהכלי הזה לא מצוין בשום ראש ביוט. אני פשוט נוסע לנמצא את זה כשמוזרנו מראש, והאיראנים אז כמובן, אחד, לא אמרו שזה הם, ולא הראו את הכלים, אבל אם נלך לתרגילים שהיו, ולכן ההפתעה, שאנשים מסוימים הופתעו מההופעה של הכלי הזה באוקראינה, היא לא במקום. ב-2021, בדצמבר, התרחש תרגיל גדול מאוד באיראן, שבו פעם ראשונה האיראנים הראו בצורה ברורה את הכלים האלה, עדיין לא קראו להם בשם, והדגימו חלק מהכלים האלה, הדגימו את היכולת שלהם לפגוע במטרות נקודה, משגר פשוט יחסית, אלגנטי, חמישה כלים מזוודים בתוך מסעית, כל מסעית רכינה שיכולה לעלות את הדבר הזה בצורה היברלית, שיגור באמצעות מאיץ רגטי קטן. בכלל האיראנים מאוד חובבי דיוק, והטילים הבליסטיים לצורך העניין זה כבר לא מה שהיה בימי מלחמת המפרץ הראשונה, טילים עיראקים על ישראל, ש... רדיוס הפגיעה שלהם היה נמדד בקילומטרים, אנחנו לא שם היום, גם האיראנים לא נמצאים שם, ולא נדבר היום על טילים בליסטיים, נדבר על רקטות ודברים שהולכים וקטנים, וגם המחירים יורדים, והפכים להיות מדויקים. אז האיראנים הציגו כבר רקטות בקוטר של קצת למעלה מ-30 סנטימטר, מדויקות לחלוטין, ולאט לאט הדברים האלה יורדים, ויש גם רקק מדויק בקוטר 122 מילימטר, איראני למהדרין. יש עוד היבט מסוים, מערכות מתוצרת איראן, יש להם נטייה להופיע גם בזירות לחימה אחרות. ואפרופו דברים שמשמשים ומחדשים, לא חושב שיש מישהו סביר איפשהו בעולם, שהעריך לפני 5 שנים, שיום אחד אנחנו נראה את רוסיה קונה אמצעי לחימה איראנים. אבל זה המצב שאנחנו נמצאים בו היום. האיראנים, לכל רוחב הגזרה של האלמנטים הרקטיים והטיליים שלהם, הולכים על הכיוון של דיוק. כשמסתכלים על סרטים שיוצאים מכל מיני תרגילים שלהם, רואים את ההשפעות האלה. במקרה הזה יש כאן רשק חדירה. אבל האיראנים הכניסו גם הנחיה וראש ביוט אלקטרואופטי לחלק מהרקטות שלהם ולחלק מהטילים שלהם, ואנחנו יכולים לראות התקרבות, וזה לא סרטון טבעים שמגיע מתעשייה מערבית כלשהי שמראה איך אנחנו יכולים לבחור באיזה רבע של חלון של מטר על מטר להיכנס, אלא זה בכלל מקיל בליסטי איראני, והדברים האלה בהחלט מגיעים למצב של הבשלה, למרות שדווקא בתרגיל הטיל הזה פספס קצת, כמו שאתם רואים, אבל ראש קרב כבד כמובן היה משמיד גם את המטרה הזאת. ואלה מוצרים שבכלל לא נכנסו לארסנל האיראני, אלה מוצרים לייצוא. ואנחנו עשויים או עלולים, כל אחד לפי השקפתו, אם אתם מוכרים כיפה
כיפת ברזל ומיירטים, אז אנחנו עשויים למצוא את הדברים האלה באזור שלנו, אם אתם מהצד שחוטף, אז זה עלול לפגוע בנו. ואנחנו רואים את הדברים האלה גם בהצגות פומביות מסודרות של מערכות, במקרה הזה משפחה שלמה, הסתכלו רגע על הטיל בצבע תכלת, אם הוא צבוע בתכלת זה לא נגד עין הרע, זה נגד כלי שיט, אז האיראנים היו די חלוצים, אני חושב ששניים אחרי סין, שהכניסו לשירות מבצעי טילים בליסטיים נגד כלי שיט, נעשתה איזושהי עבודה מאוד מעניינת במדינה אירופית, כלשהי שמראה שהטילים האלה, עם הדיוקים שאנחנו מכירים, עשויים בהחלט לפגוע לא רק בנוסחות מטוסים, ששם זה היה הרציונל שהוביל את הסינים לפיתוח הטילים, הדונג פנג 21D, למי שסופר ומכיר. וזה לא נייצר רק בדברים הקטנים, כי טיל בליסטי כבד ביותר לטווחים ארוכים שנמצא באיראן ונחשף על ידם רשמית רק ב-2017, אבל הוא קיים אצלם הרבה קודם, החור המשר, בתרגילים יורים אותם ואנחנו רואים את המטרה, זה הגודל שלה האמיתי, ואני יכול להגיד לכם בתור מי שמסתכל על המוצרים האיראנים האלה הרבה שנים, בתחום של טילים, אני לא משקרים, בתחום של כל מיני מערכות מוזרות פה כאילו, מטוס קרב מאויש דור 50 וכולי, מחלקת התפאורות יוצרת כל מיני דברים. בתחום של טילים, הדבר היחיד שהם לא מדייקים בו, שהם לא מוסרים את הנתונים האמיתיים. הרבה פעמים טילים טסים אצלם הרבה יותר ארוך, בטווחים יותר משמעותיים ממה שהם אומרים. אבל זה מסיבות מדיניות, הם לא חושפים את היכולות האמיתיות, והם גם לא מראים את כל מה שיש להם, מתי שיש להם. כך שכל מיני חשיפות שאנחנו רואים אותן כמעט מהבסיס שבועי, זה לא אומר שעכשיו ייצרו, אלא עכשיו חשפו. בהקשר הזה של מוצרים לייצור, אנחנו רואים קיטים. אני לא אלך לכל מיני מחוזות של קונספירציות, אבל אם אנחנו ניקח כפשוטן את ההודעות של דובר צה"ל, וכמובן אין סיבה לפקפק באמינות, אז מתקיים מהלך רב שנים ומאמץ משולב של כמה מדינות וארגונים לא מדינתיים לגרום לארסנל רקטי בלתי מדויק, להפוך למדויק בדרום, בצפון, בלבנון, בסוריה ובמקומות נוספים, ואנחנו רואים את המוצרים האיראנים, לא ראינו אותם בארץ לצורך הדיון באופן פומבי בוודאי שלא, אבל אנחנו רואים את המוצרים האיראנים באיראן מוצגים, וזה לא נכנס בכלל לארסנל שלהם. אלה ערכות שהאיראנים אפילו טורחים לציין, אם תסתכלו על המזוודה בצד ימין, שנועדה לקיים חלק מהמערכות, שזה לא רק מבוסס על מערכת ניווט לוויינית ל-GPS, אלא מערכת דואלית שקשורה גם במערכת רוסית, ולכן חסימות בשדה קרב שיש היום מספר מערכות, כלומר יש בידו בסין ויש עוד כמה, לחסום GPS כפתרון קסם זה משהו שהוא, הייתי אומר, יותר נחלת העבר מאשר ההווה, ובוודאי לא העתיד. ואנחנו רואים את הדברים האלה כבר לפני שנים, הרבה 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 שנים לפני ששמענו בכלל שיש לנו בארץ שכנים שחושבים לקחת משהו ולדייק אותו, אז ראינו את הדברים האלה באיראן, ששם נכנס לפס הסבה, נכנסות רקטות כבדות, במקרה הזה זלצל 2, שהופכות עם הכנסה של קיט דיוק, הופכות לרקטה מדויקת, הופכות לטיל בליסטי איך שאתם רוצים, עם ביצועים משופרים, וגם זה לא עבור איראן. מאוד מעניין לראות את רשימת הלקוחות, אבל לאיראנים אין את הדברים האלה בארסנל שלהם, יש להם דברים אחרים שמלכתחילה פותחו כטילים ואין צורך בהסבות. ואז אנחנו מגיעים לחשיפות דרמטיות ביותר של גוף מודיעין מערבי מסוים, שבאמצעות אתר אינטרנט, שאני חושב שיש איזה עיתונאי ביטחוני שלא הכיר אותו עד היום, אז מפורסמים שם כל מיני דברים, ובין היתר סרטוטים כאלה ואחרים שנתפסו בדרכים יצירתיות, ובמקרה הזה משהו שאחראי עליו, אחראית עליו יחידה בשם 340, שייכת לכוח קוץ של משמרות המהפכה באיראן, הדברים האלה זולגים לכל מיני מקומות, ואני לא רוצה שלטים, צריך לסיים. והדברים האלה בסוף מופיעים, איור של מערכת כזאת, מעולם לא
פורסם צילום של זה, אבל איור מראה את הדבר הזה. זה קיים בעיראק, יש לנו את כל הנושא של החוטים בתימן, שלא נכנס אליהם היום. הידע הזה קיים. עכשיו, הרבה פעמים אנחנו רואים מערכות איראניות שמרדדים להם חלק מהיכולות, מפשטים אותם כדי שיהיה יותר נוח להרכיב אותם, יותר נוח להבריח אותם ממקום למקום, וגם לבדל אותם חיצונית מטעמים שונים של איראן לא רוצה להתאפס, מה שנקרא, כאשמה הרבה פעמים, אבל מגדדים לפעמים צבע כחול של טיל תימני שפוגע בסעודיה, מגדדים את הצבע האיראני המקורי ובפנים כתוב בפרסית. כשאנחנו מסתכלים על דוגמאות, אני אתן מעט, כי כאמור, מסגרת הזמן, 20 דקות אני אענות בה, הייתה התקפה השנה, כבר שכחתי שזה היה ב-22, בחודש מרץ על ארביל, ועל מטרה שלפחות נטען על ידי האיראנים שהיא מטרה של המוסד, לא ניכנס לסוגיות האם הם צודקים או לא, אבל יש לנו תיעוד לא רע בכלל ממה שקרה שם, ושם נורו מספר מטחים מתוזמנים מקורות ירי שונים באיראן, את זה אגב אנחנו רואים. ההפעלה המבצעית הראשונה של טילים בליסטיים איראניים משטח איראן קרתה ב-2017 אל עבר מטרות בסוריה, אזור דיר אזור, היו אז מטרות דאעש שם, ועם האוכל בא התיאבון, והייתה התקפה על בסיס עין אל-אסד בעיראק ועל עוד מטרות כורדיות כאלה ואחרות, וכשמסתכלים ומנתחים, אז קודם כל זה אמור להיות איזשהו מועדון ספורט יוקרתי כזה עם הרבה מדשאות, אבל איך נאמר, אני ראיתי כמה מועדוני ספורט במקומות שונים בעולם, כזה אופי של בטון לא נתקלתי עד עכשיו. אז להגיד איזה ספורט עושים שם אני לא יודע, אבל רואים בהחלט פגיעות משמעותיות מאוד, אנחנו יודעים על 12 פגיעים לפחות שמורים. איראן מסתכלת ימין, השמאלה, אפילו לפעמים השמועה אומרת, היא מסתכלת באתרי אינטרנט של תעשיות ביטחוניות בארץ, ולכן הם הציגו גם טיל בליסטי משוגר מהאוויר, זאת אחת מהגרסאות של פתח 110 שהוקטן והפך להיות כלי משוגר, אבל אתם רואים את הפצצה שמוטלת, היא פצצה אינרטית לגמרי, פשוט הייתה שם לשם המיסון. והמטוס הזה, סוכו 22, אומר לכם שזה לא חיל האוויר האיראני, אלא זה זרוע קטנה של חיל האוויר של משמרות המהפכה האיראנים, שמקבלים ציוד יותר טוב וכמובן כוח אדם איכותי. לאחרונה הייתה תערוכה בסין, ושם ראינו מוצרים עוד יותר מפתיעים, אנשים שאוהבים להיות מופתעים, והעובדה שגם דברים קטנים הופכים להיות מדויקים, אז אפילו רקטות 107 מילימטר עם הנחיה לוויינית או הנחיית לייזר, הדברים האלה קיימים, הם מוצרים שאנחנו צריכים ללמוד איך להתמודד איתם. מי שמדבר על הגנה אווירית, פיני, אחר כך מדבר על הנושאים האלה, שקוראים רפאל, אבל רקטות כאלה שטסות גם בנתיבים שטוחים מאוד, מסלולים שטוחים, והן מדויקות, הן בהחלט מהוות אתגר משמעותי. כאשר אנחנו מסתכלים על אוקראינה, אז באוקראינה למשל יש לנו את הגיבור הנוכחי של המלחמה, כל מערכת חיימרס למשגר ו-GMLRS, הרקטות מונחות לוויין, יש לנו אצלנו בצהל כמובן דברים דומים, חלקם מוצרים ישראלים, וממש בימים האחרונים התחילו לצוץ תמונות של המשגרים שאתם רואים בצד שמאל למטה. מי שמכיר צבעי הסוואה האלה, זה מגיע ממדינה שמדברים בגרמנית, מהסטופים הקיימים, וזאת משפחה שלמה של חימושים מדויקים ביותר, שחלקם כבדים יותר, התקאמס וכולי, שלימים ראינו דברים מקבילים בקוריאה הצפונית שהם ביצרו. זאת אומרת, אנחנו רואים את זה לכל רוחב הגזרה, אש מדויקת, וזה עושה נזקים משמעותיים ביותר לכוחות רוסיים. שווה בהחלט להמשיך להסתכל על זה, מי שרוצה לראות איך נראות הרקטות האלה, נראות ככה. וממש לפני כשבועיים התפרסמו כמה תמונות לכאורה ממעבדה ברוסיה, כלומר, מעבדה בבית ספר לפני 60 שנה הייתה נראית יותר מתוקנת, אבל כשמפרקים רקטה כזאת שהגיעה שלמה, לפחות הראש הגיע שלם איכשהו ברוסיה, דבר שהיה צפוי. כשאנחנו מסתכלים באופן כללי על הדברים, זה מוצר של לוקהיד מרטין, אז היכולות הולכות ומשתכללות גם מבחינת הטווחים, גם מבחינת הדיוקים, גם מבחינת הקטלניות השונה. ויש לי דקה לסיום, אמרתי שאני רואה בזמנים בין היתר כי אני צריך לעוף מכאן,
למקום אחר. אז אנחנו רואים עוד דבר, וזה חשוב, ואני מקווה שאפשר יהיה לשמוע את זה מההרצאה של דוטל מתומר בהמשך. אנחנו מדברים היום על יותר ויותר כמויות, והנושא הזה נוגע בצורה הדוקה ביכולות ייצור של הנעה רקטית מכל מיני כתרים כאלה ואחרים, בלי כמויות גדולות מאוד של חימוש מדויק, הסכת קרב מודרני, קשה להסתדר. תשובה לנושא הסייבר, אנחנו לא רואים שהסייבר הוא תחליף לנושא הקינטי, והם מודיעים חובה ויחד עם תקשורת חסינה. יכול להיות שיבצר כאן איזשהו דחף שקשה לפרוש אותו ליצור את תקשורת, אז יש לכם פה כמה ערוצים, ותודה רבה לכם.